תודה רבה, אמיאל. כן, אני אבקש מהצופים שלנו לא לשלוח הודעות לשחקנים. זה לא יאה ולא נאות, לשלוח הודעות לי בלבד. תודה. כן, אז אנשים, יש לנו שני שחקנים שפותחים כאן עם Fast Expansion. Fast Expansion, דבר ראשון, מתרחבים, ורק לאחר מכן בוחרים לבנות את הספונינג פול שלהם. שניהם מרגישים בטוחים אחד לשני, וכן, עכשיו אני כבר לא על ביזי, תודה. שניהם מרגישים בטוחים גם בגלל שהם רואים בדיוק מה היריב שלהם עושה. וזה בזכות האוברלודים שלהם שנמצאים כאן בדיוק אחד מעל השני, וזה מאפשר גם להם לראות מה היריב שלהם עושה, וגם להרגיש בטוחים קצת יותר. שהם לא יחטפו איזשהו פול מוקדמת, אז הם יכולים להתרחב דבר ראשון. נראה מה הפתיחה של כל אחד. הרבה מאוד שחקני זרג פותחים עם ביינלינגס. לא משנה מה היריב שלך כמעט עושה, אתה צריך קצת ביינלינגס הגנתיים לפחות, ואולי כמה אגרסיביים התקפיים בשביל לעשות קצת נזק. אנחנו רואים שסינוק פותח כמובן עם ספיד מהיר, והספיד של היריב שלו קצת מאחר, וזה ממש קצת, זה ממש 5 שניות, אבל נראה אם זה יהיה רלוונטי, זה יכול להיות רלוונטי עד כמה שזה נשמע לכם מוזר. שני השחקנים מובן עם 2 מלכות, וסינוק פותח עם 4 זרלינגס, בזמן שסנטר בוחר ללכת לכיוון הדרונס, אבל שני השחקנים גם כן מניחים את הביינלינג נסט. זה כל כך סטנדרטי וכל כך צפוי שסטנטר לא פוחד לעשות את זה מתחת לאף של סינוק. העיקר קצת יודע לחסום את הרמפה, להציב כאן אחרי זה איזושהי מלכה, ויהיה לו אפשרות לחסום את הרמפה שלו בצורה טיפ-טיפה יותר טובה. סינוק מציב כבר את הספיין קרולר הזה שלו, וסטנטר עכשיו מייצר 2 אוברלודים בו זמנית. יש לי הרגשה שזה יכול להיות שהוא אומר שהוא מתכן לבנות הרבה מאוד זרליס בקרוב. סינוק כרגע ספליי בלוקס, ורק עכשיו מתחיל את האוברלוד שלו. קצת מפחיד אותי, אבל יכול להיות בהחלט שזה חלק מהבילד של סינוק, נראה אם זה באמת ככה. סטנטר עכשיו, כפי שאתה מייצר, באמת מייצר הרבה מאוד זרלינגס, וסינוק הוא זה שצריך להיות דפנסיבי בזמן הקרוב. כמובן שהאוברלוד הזה והאוברלוד הזה מספרים לסינוק בדיוק מה קורה. בינתיים יש לנו כאן 2 ביינלינגס של סינוק שמוכבאים בחלק הזה, ליד האקספנשן של היריב שלו, ומאחורה יש לנו כמה זרלינגס שחוסמים את הרמפה. סינוק עם הרבה מאוד דרונס כאן למטה, והיריב שלו עכשיו מייצר ביינינגס מחוץ לבסיס שלו. סינוק עם ה2 ביינינגס הולכים להיכנס למינר ליין, אין להם פה יותר מדי מה לתפוס. החשש שלי עכשיו הוא מה שקורה כאן מקדימה, יש לנו זרלינגס שנכנסים, יש לנו בינתיים 2 ביינינגס שמגיעים לכאן, ומתחילים להתפוצץ, מחפשים 2 דרונס בלבד. בינתיים עכשיו סינוק במצב הגנתי לחלוטין, סטנטר הוא זה שתוקף עם הביינינגס שלו, וסינוק יצטרך להגן, יש לו ביינינגס הגנתיים. יש לנו כאן כמה ביינינגס שנכנסים פנימה, מחפשים הרבה מאוד זרלינגס. סינוק יאבד כאן עכשיו גם כן דרון לזרלינג ולביינלינג זה אלה, והוא עכשיו מבריך את הדרון, מאבד כאן 3 בסך הכל עכשיו, אבל האם הספיין קרולר זה ייפול? הספיין קרולר יורד ל-200 HP, אבל נשאר בחיים. סטנטר מוביל עכשיו ביתרון של 37 ספליי. סינוק עכשיו מייצר 5 דרונס בו זמנית, וסטנטר גם כן. סטנטר נסוג לאחור, וסינוק הוא זה שעכשיו מחליט להיות אגרסיבי. כמות העובדים עכשיו 26 לטובתו של סטנטר, לעומת 14 בלבד לסינוק. והנה זה מתאזן טיפה 26 לעומת 19, בגלל שזה קצת שתי עובדים, אבל זה עדיין לא נראה טוב בכלל. סינוק עכשיו פה עם 2 ביינלינגס שכמעט נכנסים ומחפשים הרבה מאוד דברים, עכשיו הולכים להיכנס עם האחד, מתפוצץ על שום דבר בלבד, וסינוק מוריד אותה לכאן למטה, ועכשיו מחסל פה עוד עובד אחד בלבד. אבל יש לנו כאן הרבה מאוד רונס פצועים, אבל זה לא יפסיק. אז זרמיז מגיעים לכאן ומנקים, וסינוק עכשיו ינסה להתאזן טיפ-טיפה, הוא בנחיתות. הופ, היה לנו כאן איזשהו משהו שפספסתי, יש לנו כאן ביינלינג, יש לנו כאן ביינלינג שנכנס, הוא ביינלינג יחיד ובודד, אבל כל הדרונס האלה פצועים, וזה הרבה מאוד דרונס פצועים. סינוק יצליח להכניס לכאן ביינלינג אחד נוסף, זה יהיה ממש ממש אפקטיבי. בינתיים סטנטר הוא זה שעכשיו רץ קדימה, אני לא מאמין שהוא פספס את הביינלינג הזה שנצליח להיכנס לכאן. ובכמות הווקרס קילד זה 5 לטובתו של סטנטר, לעומת 6 לטובתו של סטנטר, לעומת 5 בלבד לסינוק. בינתיים עכשיו הדרונס, הזר מזה נכנסים לקנימה, מחסלים דרון אחד, מחסלים, לא מחסלים את השני. ביינלינג אחד, 2 ביינלינגס התפוצצו עליהם, לא עשו יותר מדי נזק. סינוק עכשיו, 2 השחקנים עכשיו עם לר בדרך, ממש מכירים את המצ'אפ הזה טוב. הבעיה שלנו עכשיו היא שסינוק עדיין בנחיתות של 5 עובדים, זה לא כל כך נורא, אבל אנחנו לא רוצים לראות את זה, בטח לא בנחיתות של עובדים, בטח לא בנחיתות של ספליי, בטח שלא בספליי בלוק, ו... נצליח להגן נכון לרגע זה, אז הכל רגוע, הכל בסדר. אנחנו רואים שהאקסטרקטורים הנוספים מסיימים עכשיו לסטנטר. סינוק רק עכשיו הולך להתחיל את שלו, ואנחנו נראה מה יהיה המעבר. המעבר
הקלאסי הוא בדרך כלל לרוצ'ז. אני לא רוצה להכתיב בימינו מה שחקני הטופ עושים בזרג נגד זרג, קשה מאוד לדעת אם יש פה איזה מישהו מטורף שילך על מיוטליסים. אנחנו רואים שיש לנו פה עכשיו עוד ארבעה ספיין קרולרים, עוד שלושה ספיין קרולרים בדרך, והזרג נזהר עכשיו ונכנסים לכאן מאחור, והם יודעים שהיו פה הרבה מאוד דרון פצועים, אבל הדרון הפצועים הם כבר לא כאן, הם כבר לא פצועים יותר, וטינוק מחסל פה עכשיו איזשהו כמה עובדים נוספים. לא נורא בכלל, לא נורא בכלל, משווה קצת את הספליי, ומאחורי זה מייצר הרבה מאוד דרונס גם כן בו זמנית, ויש לנו ספייר מצדם של שני השחקנים. אוי, המצ'אפ הזה כל כך נהיה מעניין, לא דרות שזה משעמים על איזה ספייר משניהם, שוויון מוחלט בעובדים, אנשים 44, ואנחנו עכשיו נראה איך עובד זרג נגד זרג, מיוטה נגד מיוטה. יש לנו כאן אוברסיר של סטנטר, והאם הוא יראה את הספייר? איפה הספייר בכלל נמצא? אני שמת של מושג. הנה הוא כאן, והנה הוא עכשיו רואה את הספייר הזה, וסטנטר מראה גם כן את הספייר שלו לסינוק. איפה הספייר של סטנטר? כן, סינוק ראה אותו, אז שני הצדדים יודעים בדיוק מה היריב שלהם עושה, ויש לנו גם כן ניתן לבסיס שלישי של סינוק עכשיו. אז זרניז מגיעים לכאן, זה לא נראה טוב בכלל, סינוק יצלח כנראה יצטרך לבטל אותו, והוא עושה את זה, מאבד את 75 מינרלים, אבל לא נורא בכלל. וסטנטר, זה שעכשיו לוקח בסיס שלישי בהצלחה, המירור מאצ'אפ הזה הוא כל כך מירורי, זה פשוט מדהים אותי. סטנטר עכשיו מסיים הרבה מאוד זרגלינס, ויכול להיות שהוא רוצה להיכנס לכאן. יש לנו כאן תפיסה יפה של סינוק, כמה זרגלינס של הערים וחסר לקחת בלבד. יכול להיות שהוא רוצה לתפוס כאן תזמון לפני לפני שהמיטליסקים של סינוק מסתיימים, ולעשות איזשהו נזק. בינתיים אנחנו רואים ששני השחקנים לא מייצרים מיטליסקים. הנה זה בא עכשיו, 6 ו-6, זה פשוט מדהים אותי עד כמה שזה מאוזן. יש לנו פה ביינינג לא רע בכלל, וחסל פה הרבה מאוד זרני של סטנטר, וסינוק מתעודד עם הלחץ, זה לא רע בכלל. עוד ביינינג אחד, זה היה יפה מאוד, ואנחנו רואים עכשיו שהספליי שוב פעם משתווה. סינוק מייצר הרבה מאוד מיטליסקים נכון לרגע זה, וגם כן סטנטר, שניהם בשוויון מוחלט של עובדים, 48-49, שוויון מוחלט של מיטליסקים נכון לרגע זה, ואנחנו נראה בדיוק מה קורה. סטנטר הוא זה שצריך לבסיס שלישי, סינוק היה זה שצריך ללכת להציב עליו לחץ, הוא לא יכול בינתיים לעשות את זה, הוא עכשיו מתמקד בהבאת המיטליסקים שלו לכאן, וניקו למפה מאוברלורדים, בינתיים הוא מחסל פה כמה זרניס, ועכשיו חיסל אוברלורד יחזור מיד לאחור. סטנטר בספליי בלוק וסינוק, סינוק עכשיו פה עם ספור קולרים בבסיס המרכזי, הזרנים שלו מחפשים משהו לעשות, ויש לנו כאן גם כן פשלה די בעייתית עכשיו בגז. יש לנו שני עובדים על הגז הזה וארבע על הגז הזה, לא טוב בכלל. בינתיים מיטליסקים מחשים פה עכשיו לעימות, יש לנו כאן מספרים גדולים יותר של סטנטר במיטליסקים, ומיד סינוק צריך לסגת לאחור. הוא מאבד פה עכשיו גם כן את האוברלורדים במרכז המפה, מאבד קצת יותר מסטנטר, ואנחנו רואים ביוניטס לוסטאב שסינוק איבד עד עכשיו בערך 500 ריסורסס יותר מסטנטר, ושהכלכלה שלהם שווה לחלוטין. זה באחד בפריע, עכשיו יש לנו עימות נוסף פה עם המיטליסקים, וסינוק שוב פעם בנחיתות בכמות המיטליסקים נסוג מיד לאחור, והזרני שלו עכשיו רצים קדימה. סינוק צריך להיזהר מאוד על המיטליסקים שלו, הבעיה הזאת בגז עדיין לא תוקנה, וזה רע מאוד בהחלט, כי זה אומר שההכנסה של סינוק בגז עכשיו עומדת על 416 עד 430 במקרה הטוב. סטנטר כבר עובד על גז 50 ו-60, והוא מכניס כמעט 700 גז בדקה, וסינוק צריך להבין את זה, הוא לא יוכל להמשיך בייצור מיטליסקים בזמן שהיריב שלו מייצר אותם. הוא עכשיו נאבד גם כן כמה זרנים פה עכשיו, אנחנו רואים שני בניקס שנעלמים גם כן, וסטנטר גדל לכמות מיטליסקים גדולה מאוד, 18 נעומת 10 בלבד של סינוק. בינתיים זרנים מגיעים לכאן, ושוב מונעים מסינוק להתרחב לבסיס השלישי, מיטליסקים מחסלים פה את האוברלוד הזה, וסינוק יודע שזה גמור. ג'י ג'י של סינוק, סטנטר לוקח את המשחק הראשון בסדרה, 1-0 סטנטר, ואנחנו מיד נעבור